שלום, לי קוראים ינון נוסבאום, מהנדס אפליקציה בחברת Systematics בתחומי עיבוד אותות, תקשורת ו-HDL, עם MATLAB ו simulink בדקות הקרובות אנחנו הולכים להכיר וללמוד את אפליקציית wlan Waveform Generator. אפליקציה של MATLAB שמאפשרת לייצר אותות WLAN, לצפות בהם בוויזואליזציות שונות, להוסיף אימפרמנטס, לייצא את האותות האלה כקבצים או ל-Workspace, לייצר באופן אוטומטי סקריפט MATLABי שמייצר את האות, לייצר בלוק סימולינקי שמכיל את ה waveform ואפילו לשדר אותו. בואו נתחיל, נפתח את המטלאפ שלנו ונעבור לטאב-אפס. בתוך הטאב נפתח את תפריט הגלילה ונעבור לחלק של Signal Processing and Communications, ופה נלחץ על האייקון של wlan waveform generator. דרך נוספת היא לכתוב wireless waveform generator בחלון הפקודות ולשנות את ה waveform type ל waveform הרצוי. האפליקציה עלתה ואנחנו יכולים לראות שכברירת מחדל ה waveform type הנבחר הוא 80211ax נשים לב שיש לנו אפשרות לבחור תקני WLAN נוספים על ידי פתיחת תפריט הגלילה באזור ה-Wayform type. נשאיר על AX. כאן אנחנו יכולים לשנות את הפרמטרים והערכים השונים של ה-WayForm, חלק מהערכים הם בתפריטי גלילה סגורים, כמו כאן ה-Transmission Format או ה-Channel Bandwidth, חלק אפשר להכניס כערכים פתוחים, כמו כאן מספר אנטנות השידור, ועוד ערכים שאנחנו יכולים להכניס ולשנות עבור ה-WayForm שלנו. הנה כאן אפשר להכניס את הקונפיגורציות של הג'נרייטור, מה ה-Input-Bits שלנו, האם יש Filtering Configuration, בלחיצה על Visualize נוכל לראות את אפשרויות הוויזואליזציה השונות, Spectrum Analyzer וסאב קרייר Assignment כבר מסומנים, אפשר להוסיף גם TimesCope אם נרצה, אפשר את ה-CCDF-measurement, ולחיצה על כפתור ה-Generate תייצר לנו את האות. אם נרצה, נוכל להוסיף לאות שנוצר לנו גם Impרמנס. על ידי לחיצה על הכפתור, Impרמנס, נפתח לנו התפריט, וכאן נוכל להוסיף לדוגמה רעש לבן, נוכל לבחור מה-SNR, אפשר להוסיף Phase Offset, גם כאן אפשר לבחור את הערכים, Frequency Offset, Phase Noise, DC Offset, Ico Embalance, כל אלה אפשר להוסיף, לבחור, ללחוץ שוב על Generate, וייווצר לנו האות החדש עם ה imperments עכשיו כשיש לנו את ה-WazeForm אנחנו יכולים לייצר אותו על מנת להשתמש בו, דרך אחת היא לייצר אותו ל-Workspace, לחיצה על Export, Export to Workspace, נכתוב את השם שאנחנו מעוניינים לתת לסטרקט, נעבור ל-Workspace של MATLAB, והנה אנחנו רואים ב-Workspace סטרקט בשם VAR, דאבל קליק עליו, אנחנו רואים את ה-WazeForm שיצרנו הרגע, מוכן לשימוש. נחזור לאפליקציית ה-WLAN-WaveForm Generator. אפשרות נוספת לייצא את ה-WaveForm היא לייצא אותו כקובץ. נלחץ שוב על Export, הפעם על Export to File, וכאן נוכל לבחור האם אנחנו רוצים לייצא את האות כ-MAT-File או כ baseband file לחיצה על Save תשמור לנו את הקובץ. דבר נוסף שאפשר לעשות באמצעות האפליקציה, היא לייצר סקריפט מטלבי, גם על ידי לחיצה על אקספורט, הפעם אקספורט מטלב סקריפט, ומה שיבצע לנו זה סקריפט עם פונקציות ואובייקטים מטלביים, שמבצע את כל מה שאנחנו הגדרנו באופן אינטראקטיבי באפליקציה. למעט הכותרת שאומרת generated by MATLAB אין שום עדות שלא בן אדם כתב את הסקריפט הזה. אפשר לקחת אותו, לשנות בו ערכים, להשתמש בו ולהכניס אותו לאיזשהו סקריפט גדול יותר, להבין וללמ עוד, איך הפונקציות פעלות כאיזשהו רפרנס, הנה כאן ה-Fase Offset וה-White Noise שהוספנו כאימפרמנטס, והנה הוויזואליזציות, ה-Timesscope וה-Spectrום Annaliser וה-Resource Unit Allocation, כל אלה מופיעים לנו כאן בסקריפט, ועכשיו לחיצה על הכפתור Run, ובדיוק כמו שלחצנו על Generate ייווצר לנו האות, ייווצרו לנו הסקופים, הנה נפתחים לנו החלונות, ה-resource unit allocation, Spectrum Analyzer, Time Scope. נחזור לאפליקציה, אפשרות נוספת מתוך תפריט האקספורט היא Export to Simulink. כל מי שמבצע סימולציות תקשורת דרך Simulink יכול לייצר בלוק של Waveform Source עם האות שכרגע יצרנו. דאבל קליק ונוכל לראות, מופיע, הבלוק נוצר על ידי ה-WLAN Waveform Generator. מופיעים גם הפרס. המטרים השונים כמו ה-sample-file-rate, ה, ה web form length, מופיע מה קורה כשנגמר האוט, האם הוא חוזר על עצמו באופן סיקלי, או שהוא ממשיך ומשדר אפסים. נסגור את התיבה, ובלחיצה עם כפתור ימני על הבלוק, נוכל ללכת ל-mask-edit-mask, mask, ולראות כאן, בתוך הטאב קוד, את הקוד שמייצר לנו את ה web שיצרנו. נסגור את החלון, לחיצה על החץ הקטן בפינה השמאלית התחתונה של הבלוק תביא אותנו למה שנקרא look under the mask, נוכל לראות את הפונקציה שנמצאת בתוך המטלב פנקשן בלוק. נחזור לאפליקציה ונראה משהו נוסף שיכולה לעזור לנו בו, שידור האות. נלחץ על הטאב טרנסמיטר. כאן נוכל לבחור את החומרה שבה אנחנו רוצים להשתמש על מנת לשדר את ה-Wave-form. יש לנו אפשרות להשתמש ב-RF Instruments, אנחנו יכולים להשתמש ב-USRPs, N-series או X-series. אנחנו יכולים להשתמש ב-SDR עם פלוטו, USRP Embedded, Zinc Based של זיילינקס, נלחץ על פלוטו, MATLAB מודיע לנו שחסר לו האדון לתמיכה בחומרה הספציפית הזו, אז נלחץ על OK, ואז ייפתח לנו האדון אקספלורר על הדף, במקרה שלנו, של האדם פלוטו, נלחץ על install על מנת להתקין את האדון של החומרה, ונוכל להתחיל לשדר את האות. זהו, סיימנו את המדריך הקצר שלנו על איך להשתמש במטלאב wlan waveform generator App. ראינו איך לייצר אותות wlan, איך לצפות בוויזואליזציות שונות שלהם, איך לייצא את האות או ל-workspace או כקובץ, איך לייצר סקריפט של כל מה שביצענו באופן אינטראקטיבי באפליקציה, איך לייצא את האות ל-se�ולינק כבלוק, ואיך לשדר את האות. לסרטונים נוספים מוזמנים להיכנס לדף היוטיוב שלנו, Systematics MATLAB. אם תרצו מידע נוסף, שאלות, בקשות, מוזמנים תמיד לפנות אלינו. תודה רבה שצפיתם. להתראות.